עיקר העניין העולה מהפרשה, פרשת המרגלים שלח לך, הייתה בעיקר, איך ייתכן? רש"י בשלהי הפרשה הקודמת, והאיש משה ענב מאוד, לימד אותנו יסוד, כל מקום שנאמר איש או אנשים, גם פרשה קודמת, בתוככי עליית שלישי, והיא אנשים אשר היו תמים לנפש אדם. פרשת פסח שני המפורסמת שזכו שתאמר פרשה הזאת על ידם. עמדו וישמע מה יצווה השם לך, אפילו משה לא ידע, בסדר. גלגלו זכות על ידי זכאי. אנשים, אצלנו בסוכה, נושאי ארונו של יוסף. כל אנשים זה לשון חשיבות. והאיש משה, לשון חשיבות. למה לא הפריע לאף אחד מהלומדים? מרגלים, בגללם, גזרה, בחור חינם, 40 יום, זה היה בדיוק בתשעה באב, זאת הבחייה, מאז זה בחייה לדורות עולם. לכאורה מתרף תראו משורות רש"י, למה לא מפריע לך שהתורה פתחה שלח לך אנשים? מה יכול להיות שבכאלה אנשים חשובים, נושאי ארונו של יוסף, תראו, זכו שפרשה תאמר על ידם בתורה, שלא משה זכה להגיד אותה אפילו. ודאי שהוא ציווה אותה, אבל אלמלא הערתם למה ניגרה, לא הייתה נאמרת הפרשה על ידי משה. והאיש משה, כל לשון אנשים לשון חשיבות. אז איך זה עבר לכם בשלום? רש"י כותב שלח לך אנשים. ממילא הרבה בחכמי המוסר עוררו כדי למתק את הקושייה ולשלוח אותך עם עוגמת נפש, לא בשביל העוגמה, אלא בשביל לחדד אותך ולאקמה שכינתה מעפרה. תתעורר להבין מה הייתה התקלה ואיך נגרמה התקלה. אז אתה קורא את הפרשה ושטוב, בוא נשמע מי זה האנשים האלה, נשמע נחבי בן וופסי. מי זה? לא יודע, אני האמת, בחיים לא הייתי קורא לבן שלי בשם הזה גם. נחבי בן וופסי? שם הזה, בחייאת. לא יודע מה. שמוע בן זקור. בסדר, אז מוזכר כאן שעל מעשיהם נקראו כן. לא מכיר כלום, זוכר את יהושע בן נון למטה אפרים, יהושע בן נון, שנהיה לימים יהושע, וכלב בן יפונה. גם כלב אתה לא היית קורא לו ככה, כן? שהרי זה אני משאיר לכם לשיעורי בית, לעונג שבת, שדעת זקנים בעלי התוספות שואלים פה, למה משה החליף את השם רק ליהושע? יקרא משה ליהושע בן נון יהושע. רש"י מעיר איזה הערה צדדית, וממילא משאיר את המלאכה לחקור ולהעמיק ובצדק, יושיעך מעצת מרגלים. אז למה לכלב לא החלפת את השם? ולמה יהושע מכולם? אם אתה רואה שתפילה על אחד עזרה, אז למה לא הצלת את כל 11 האחרים? אז אחד קרא בלי התפילה שלך, יצא שברוך השם לא הלך בעצת מרגלים, כלב בן יפונה. לכאורה היה נותנת, זה על פניו שם שקשה להגיד אותו, אבל כשאדם רוצה להגיד לבן אדם שעשה מעשה לא טוב, איזה כלב. הפוך, נראה לי שדווקא לא תשנה את השם. להוציא דיבה על ארצנו הקדושה שהובטחה לאבותינו. אז כדי להמתיק את השאלה עוררו חז"ל, כעצה, לחשוב האם הייתי עובר בשלום את הפרשה, שהייתה כאן רשימת אנשים חשובים, שון חשיבות, כולם ראשי בני ישראל המה. זה היו גדולי הדור, זה לא חשיבות. נושאי ארונו של יוסף זכו מצד קדושתם, מי יעז לגעת בארונו של יוסף הצדיק? אף אחד מהשבטים לא קיבל את התואר צדיק. מי אותו איש שיעז להרים את האלונקה, את הארון של יוסף הצדיק? אתה מסוגל לגעת? אני ברור שאם אני נוגע מתפחם, לא מתחשמל, מתפחם. זה אין חולק ובא, זה כנראה מלאכים, זה לא יכול להיות, זה בני אדם. אז מה חלק בין אנשים שם לאנשים פה? לראות התורה מדגישה ראשי בני ישראל המה. היו גדולי הדור, לא מגדולי הדור, גדולי הדור. כל שבט היה לו את גדול הדור שלו, 12 גדולי דור, ועליהם משה ואהרון. ולכל שבט היה עוד 5 זקנים להשלים את מניין 70 הזקנים.
גדולי הדור, לא מגדולי הדור. אלה מוציאים דיבה, זה לא עכשיו אני תובע אותם, עזוב סתם, לא מכיר את השם, תיזהר. יש פה מסר להגיד לך איפה הם נפלו, מה אתה צריך, תגיד לי סמוך עליי. שמי שיגיד לך את המשפט הזה פעם בחיים, סמוך עליי, זה הפרשה שתעמוד לך מול העיניים. אני חושב שזה לא משפט יהודי. כי תראה, סמכו עליהם לכתחילה, בתחילת השליחות, ותראה מה יצא. אם עליהם לא תהיה סמיכה, אז על מי תהיה סמיכה? יכול להגיד לי, יהודי מאמין באשר יהיה, מלאך השם, סמוך עליי, יש לך רק משפט יהודי לשאלה כזאת או להערה כזאת, על המרגלים אני לא סומך, בטח לא עליך. אם היית ברשימת המרגלים, גם עליך לא הייתי סומך. כל שכן שאתה לא ברשימת המרגלים. בהתחלה למה נשלחו? סמוך עליי. בוא נלך נעשה לך ריגול בארץ ישראל, להכין אתכם אסטרטגית. אנחנו יודעים, מחכים שם 31 מלכים. אתם זוכרים את הערת מרן ברש פ"ד, דיני ההפטרה בשבת, רש פ"ב זה דיני המפטיר, רש פ"ג למה לא מוציאים שתי ספרים תורה בשבת, ורש פ"ד דיני ההפטרה. עכשיו מרן פותח 7 סעיפים, בסעיף הראשון, לעולם הגמרא במגילה, למה תמיד ההפטרה תהיה מעניין הפרשה? כדי להגיד לך, לפעמים יש פרשות עם נושאים מרובים, מסועפת בפרטי פרטים. יש פרשות שהן נושא אחד גדול. יש פרשות עם המון פרטים. אתה רוצה לקחת מסר הבית, אני לא, תפסת מרובה, מגילה ו', לא תפסת מועד, תן לי איזה עניין ככה, שנה הבאה ירחם השם אחרי שנשתלם בו, נתפוס עניין נוסף, לא אלמן ישראל. תן לי איזה עניין שהוא השפיץ של הפרשה. מרן אמר לך, יש לי עצה בשבילך בכל שבת. תקשיב טוב, במה עוסקת ההפטרה, זה העניין של הפרשה. ההפטרה לא תעסוק לך ב700 עניינים. ההפטרה תהיה תמיד עניין אחד. מה ההפטרה של פרשת שלח לך מרגלים? בסוף הפרשה פרשת ציצית. יש פרשת מקושש העצים בשבת. יש פרשה שנבלע קורח ועדתו באדמה. עוד מעט שיבוא יסתעף מהדבר. אז מה העניין של הפרשה שלנו? המון עניינים של הפרשה הזאת. בסדר, אז פתחה בעניין מרגלים, שלח לך על שם מרים, זה לא הנושא היחיד בפרשה. ההפטרה היא השפיץ. מה ההפטרה עוסקת? גם יהושע לפני שנכנס לארץ, בגללם, הם צריכים כבר פה להיכנס לארץ, ולא את הסיפור עם יהושע. נתקענו במדבר 40 שנה מפה, יום לשנה. אתם 40 יום זה, 40 שנה תשלמו. חבל שהם לא הלכו יומיים, אני כבר בשנתיים. מה לעשות? גם רש"י בתחילתו כותב, כל הארץ שניתנה לאברהם, היא 400 פרסה על 400 פרסה, זה 1,600 מטר על 1,600 מטר. זה לא ארץ ישראל הגיאוגרפית של היום. איך הם הספיקו לטור את הארץ ב40 יום? הרי אז היה אינדיקציה, זה גם הלכתי, נתון הלכתי. אדם הולך ביום 10 פרסאות. אדם ביום יכול ללכת עד 40 קילומטר. בפרט שאז היו הולכי דרכים. אדם עכשיו בדרך הולך, ב-12 שעות אתה גומע, לא מדברים איתך 24 שעות, כי 12 שעות שאתה נח. ב-12 שעות אתה תלך 40 קילומטר. אז איך ב-40 יום, יש לך 40 קילומטר, 1,600 זה רק צלע אחת, איפה עוד 3 צלעות? איך הספיקו ב-40 יום לטור את כל הארץ? כל המרגלים? זירזתי לכם את העניינים, כי כבר ברור לי למה יצאתם. חבל שאחרים ישלמו בגללכם. אתם רואים 40 שנה, אם הייתם תרים אותה באמת 1,600 ימים, 1,600 עד היום לא הייתה יוצא מהמדבר. טוב, ריחמתי על הדור הבא שלכם, 40 שנה, זה בין 40 שנה קוד בדור, נרחם על הדור שלכם שיכחד, הוא לא יזכה להיכנס לארץ, ילדיכם ייכנסו. בסדר, רחום וחנון. אתה תר את הארץ, אתה המרגלים עצמם, מה הייתה המטרה בפרשה הזאת להביאו לנו מסר? פרשת ציצית בסוף הפרשה, מקושש, עד שסוף סוף זכינו לקבל תורה, שבת ראשונה כבר חיללו אותה. המקושש העצים הזה. מה זה עניין בפני עצמו? מידת שמירת השבת, ומה שבת סוגלת, ותשובה. מה תפסה ההפטרה? חז"ל תקנו לנו, ההפטרה היחידה שבכל הקהילות שמענו, מפטירים בפרשת שלך, יהושע שולח מרגלים. מה שהם צריכים לעשות עכשיו,
והם היו אמורים לחזור ולספר לנו שהכל בסדר, כמו שאמר להם יהושע וקרא, לא נעלה כי יכולנו חלה, אנחנו נרש אותה, השם עמנו אל תיראום, נרגום אותם באבנים, שתוק, מה אתה לא שומע מה אומרים לך? יהושע מסכן ברחוב על האוהל, למה זו בורא לה שמור עליי, הם היו קנאים, מה לא נעלה ונילחם, מה אתם מתרגשים, זה עברנו 210 שנה עם המצרים, הם מתו ואנחנו נשארנו, מי אלה שבכלל בארץ ישראל? העדה לקחו אבנים, התחילו לרגום את יהושע וכאלה, מה השתגעתם? אתה לא שומע מה הם אומרים לך? תפתרו ברש"י גם איזה שקר הם אמרו. סתכל את הענבים, איפה ראית הענבים כאלה? מה זה הולך המוטציה? 8 אנשים הרים משקול ענב אחד, כל הענב היה בגודל... מכיר את הכדורים של הילדים האלה קופצים, האוזניים האלה בג'ימבורי הזה? זה ענב. אחי, אני מכין 8 חביות מענב אחד כזה של יין. מלא, אז מי זה הבני אדם ששם? אם אני יושב ככה תופס ענב ועושה ככה וזורק, אז איך נראה בן אדם שתופס הענב הזה וזורק? זה לא נורמלי. מה סכן איזה ענבים? טוב, עזב יאללה, סתם עבדתם עליי, הזרקתם מים, ניפחתם אותם. תראה רימון, תראה תאנה, בר מינן, תסתכל מה זה. זוב אחי, מה זה לא שייך לי לכם דבר כזה. תסתכל, אז יאללה סייעתא דשמיא, תראה איזה מפלצת. מה, אמרו איזה שקר? שום שקר לא אמרו. רצו לרגום את יהושע וכלב, השתגעתם, באמת, בוא, תהיה בעל אמונה, אבל אל תגזים, אל תאתגר את בורא עולם בדברים שלכאורה, שם כבר התחיל הזמן לפעול על 40 שנה במדבר. ההפטרה זה יהושע, יהושע שולח מרגלים. אני לא צריך את המרגלים האלה בשביל לבדוק מי נמצא בארץ, או להיערך אסטרטגית איך להילחם בהם. יהושע שולח 2 מרגלים הפעם, זה היה סממן לדעת את הדריכות, האם קרבתה במשך 40 שנה. פרשת יהושע שולח מרגלים. עוד לא הגיעו לעיר, ישר נקישות בדלת לרחב, איפה הם? בואנה, איזה הישג מודיעיני, לתפוס מרגל בפחות מ3 שעות רק נכנס למדינה, מרגל לוקח לו להתמקם במדינה 3-4 שנים כדי להתחיל להיות איזה אחד מן האזרחים המוסווים. איך המרגל לא יוצא מהשדה תעופה, מגיע לחדר שלו שהוא שכר באיזה עיר, הגיש לו בדלת השב"כ בוא לחקירה. איך הגעתם אליי? איזה הישג, בואנה תראה מה זה, מלך יריחו? שב"כ צריכים עוד מבחינת תרגילים, בחוץ מזה, רש"י גם שם כותב, שום דבר, נראה לכם שיהושע שלח מרגלים, שלח אותם עם חולצה של בית"ר ירושלים ושרשרת זהב עם גרעינים ביד, שלח אותם בדיוק כמו שהם נראים, עם ז'לביות ואבו עגל על הראש, אחד מהם עם אותו עגה, עם אותו שפה. איך ידעו שהם מרגלים? אחאב אמרה להם פה, במשך 40 שנה, מאז ששמעו שיצאתם ממצרים, הם מכירים מולכי דרכים, יודעים גיאוגרפית, לוקח בדיוק 11 ימים להגיע ליריחו. מהרגע שאתה יוצא ממצרים, 11 ימים. איך נתקעתם 40 שנה? ברגע שעבר 11 יום, מהיום ה-12, הנה הם באים, הם לא באו. הנה הם באים, כלום לא עשו, כלום לא אכלו, לא עבדו, לא בעלו נשים, לא כלום, לא הייתה ילודה. חיכו, אימתה ופחד נפלה עליהם. רחב מספרת להם את זה בהפטרה. לכם פה היו דרוכים, אתה תיכנס סיבור, תחקור אותה, זה יהודי, לא, תחקר אותה. חשדו בכוח, עלה נידף, זה רחפן, תפוס אותו, תפוס את העלה כזה, מה זה, התפורר, אין חיישנים, בדוק, כן, היו דרוכים לכל דבר. זה מה שרצה לשאול אותי, האם הבעירה הזאת להיות מוכנים קבתה או לא קבתה? של מה, למה אתה תובע את המרגלים שלנו, גם יהושע שלח מרגלים. הגבור, מה היה טעם ששלחו שם? אז תמיד מה עיקר הפרשה שלנו? על מה נשלחו המרגלים ועל מה הייתה התביעה? לא שאנחנו פעם אחת נעמוד על משבצת המרגלים למען הבורא יתברך, ובטח מי מאיתנו שיעיז כבר לזכות לכזה דבר, אם יזכה, אם שייך שיזכה, יש לפניו פרשה שאם הוא יעיז לסטות ימינה שמאלה, אתה כבר יודע מה יהיה סופך. אם אתה לא תעשה את המטרה שלשמה שלח אותך בעולם, אז רש"י מתחיל לגלגל. אתה רוצה כדי שהפרשה הזאת תקבל התייחסות הולמת על למה יש פה זעקה גדולה, איך ייתכן אנשים,
אתה קורא להם אנשים, ולא סתם אנשים כמו נושאי ארונו של יוסף, אלא עם חשיבות, כולם ראשי בני ישראל המה. עוד מוסיף נופך שלא כתוב בנושאי ארונו של יוסף פרשה קודמת. אתה קורא שמות, פלטי בן רפו, מי זה? גדיאל בן סוסי, סודי, סליחה. מי האנשים האלה? גדי בן סוסי זה של יוסף. מי זה האנשים האלה? לא משנה מי הם, אבל למעלה כתוב כולם אנשים עם הערת כוכבית גדולה, מה שבני ישראל המה. אז תעשה לעצמך טובה, ותמחק את השמות, תתחיל למנות לפי הסדר, למטה שמעון, שפט בן חורי, לא תכתוב שפט בן, רבי שמעון בר יוחאי, תכתוב. למטה שמעון, רבי שמעון בר יוחאי, למטה יהודה האריזל, למטה אפרים ישי ראשי אבינו, למטה בנימין, רבנו יוסף קרו בעל השולחן ערוך, למטה זבולון, רבנו אשר אביו של הטור, למטה זה מורנו הרמב"ם משה בר מימון, תתחיל את השמות האלה נראה. רשב"י הוציא דיבה על הארץ, מה השתגעת? על רשב"י אתה טמא ועליו אתה לא טמא. אתה יודע מה מרחק בין רשב"י לזמן רשב"י היה בחורבן הבית לפני 2000 שנה, פה יצאנו לפני 2000 שנה, המרחק מאיתנו לרשב"י זה מרשב"י אליהם. אז למה על רשב"י יש לך קושיה ועליו אין לך קושיה? אתה לא יבוא לך בשלום, היית למטה שמעון עריף, רבנו יצחק אלפסי. לא, מה פתאום, למטה רבנו עקיבא. חלי, אתה בי עקיבא יוציא דיבה. זה כפירה להגיד, לחשוב דבר כזה, רק להגיד דבר כזה. אז למה זה נראה לך בסדר? אתה רואה שאתה לא... אז רש"י ממילא אומר, השליחות עצמה הציקה לי. כי בהתחלה, רש"י אומר שהדגשה של שלח לך, אני לא צריך את זה, אני יודע שהעם לא שקט. שלח בשבילך, אבל תדע לך שזה לא ייגמר טוב. אם כולם אנשים, אז איך נפלה תקלה כזאת? רש"י הקדוש מזכיר לנו את זה, וילכו ויבואו. כשאתה שולח מישהו, מה פעולה הפכה? וילכו וישובו. מה זה ויבואו? אין וילכו ויבואו, וילכו ויבואו שמה, זה כן אתה יכול להגיד, הלכו, וגם לא הלכו ונתקעו בדרך, הלכו והגיעו למחוז חפצם, הלכו ויבואו למקום. הלכו וישובו, מה זה הלכו ויבואו? הלכו על דעת, לא לחזור עם כבר מיציאתה מהמחנה, חרצו את גורלה של ארץ ישראל. עסקי דיבה רש"י גם כותב, לא לשון הרע. לשון הרע זה דברי אמת, ויוצא מזה נזק. עסקי דיבה זה ודאי דברים שקריים. על דעת להכפיש, זה ההבדל בין לשון הרע להוצאת דיבה. הוצאת דיבה היא על פניו נשמעת פחות חמורה, כי לשון הרע אתה אומר אמת. לא התכוונתי לפגוע, ולשון הרע יכול לעשות את הנזק שלו. הוצאת דיבה זה שקר מיסודו, על דעת להכפיש. אתה אומר שקר מפאת השלום, שקר כדי להציל את עצמך, שקר כדי להכפיש, אתה גם יוצא גדול וגם מזיק לאחר, וגם לא אומר דבר נכון. כל הרעות יש בהוצאת דיבה. כי שכותב יש הוצאת דיבה, מוציאה דיבת הארץ רעה. דיבה היא כבר רעה, אמרת שקר, להכפיש ולהזיק לשני. אז מה זה דיבת הארץ רעה? משמע שיש דיבה שהיא טובה, אתה משקר מפני השלום. אתה מוציא דיבה בשביל להשכין שלום. עכשיו שתיים מסוכסכים, אחי, הוא אמר לי שהוא אוהב אותך. זה לא נכון, אתה סתם עובד עליו. אני הייתי לידך, הוא אמר שהוא שונא אותו, למה אתה אומר? אני אומר לו את זה כדי למשוך את ליבו, לראות מי מהצדדים מתרכך קצת. לפעמים שקר, כשעושים סולחה אתה משקר לשתי הצדדים. אני אומר לך, אני דיברתי איתו, הוא אמר לי שהוא מאוהב בך. אתמול כמעט דקר אותי, איך אמר, הוא אוהב אותי. לא יודע מה קרה, אתמול הוא אמר שרצו, אני אומר, עכשיו אתה שומע מה הוא אומר, אתה הולך אליו, מה שהוא יגיד, אתה אומר שקר, בדיוק הפוך. אבל אתה אומר את זה למרק, בסוף יש להשלים ביניהם. אז זה דיבה של טובה, זה לא דיבה של רעה, אתה מוציא דיבה אחד על השני שזה שקר, אבל אתה לא מקווה להכפיש, אתה מקווה לעשות שלום. רש"י כותב, יש דיבה שהיא של טובה, זה דיבת רעה, זה חיפשו מההתחלה. אז רש"י כבר רומז לך, הכלל במרגלים שאתה תיקח ותיזהר ממנו מאוד, וילכו יצאו כבר מעיקר על דעת להכפיש את ארץ ישראל. מה אכפת לך? תשאר אתה במצרים תתקע פה, תשחרר את האחרים שיכנסו לשם, שיתפוצצו, בסדר? והשפה שלו שיתפוצצו, שיסתדרו, שיכנסו, אל תספר להם שום נתון.
רש"י כותב, זה כלל גדול, כל זמן ששתולים בבית השם, יש לך השגחה, בחצרות אלוקינו, יפריחו, אין אחריות. כל זמן שהם במחנה שכינה, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. אנשים חשיבות וגדולי הדור. יצאת את פתח המחנה, גם אם פה חשבת להזיק לאחיך בית ישראל, משם מסדרו שלא יפול נזק. עזבת את המחנה, אין חיסיון. זה בית מדרש, זה מקום וזה חממה של תורה. אתה פה, לא יהיה לך שום נזק. יצאת החוצה על אחריותך. שום אחריות לא תהיה לך. אלא מה צריך להילחם על כל דקה שתהיה שתול בבית השם. עצה ראשונה של רש"י. 2, רש"י כותב, אני לא מבין. תמצאו לי כאן בכל השורות מילה אחת שהם אמרו של שקר. אפילו שרש"י, תסתכלו מאיר, כותב על ארץ וגם זבת חלב ודבש היא וזה פריה. הם באו, הביאו את הפירות, אמרו תדעו לכם איך שהעידה התורה בפרשת עקב, ארץ זבת חלב ודבש, אז אנחנו מעידים לכם לפני שהתורה תכתוב לכם את פרשת עקב, וכך כבר עכשיו אומרים לכם את זה, וגם זבת חלב ודבש היא וזה פריה. הנה, לא רק שאנחנו אומרים לכם טעמנו והיא הייתה זבת חלב ודבש, הנה, קחו תטעמו את הפירות. אני לא מבין מה זה השקר? מישהו אמר, ישוע, מה אתם עובדים עליהם? זה לא נכון, זה פירות שבאתם אותם בדרך, אני ראיתי זה הפירות שבאתם הארץ. ישוע לא מחה, כלב לא מחה, זה הפירות, וזה זבת חלב ודבש. איפה עכשיו מתחיל השקר? אני לא מבין מה השקר. רש"י כותב, בכלל עוד כותב לך, כל דבר שקר שאין אומרים בו קצת אמת בתחילתו, אין מתקיים בסופו. אל תשתמשו ברש"י הזה לחיים הפרטיים, אבל אתם רוצים להיות שקרנים מקצועיים, תתחיל להגיד אמת, ואז תפרק את הבן אדם, הוא לא יתפוס אותך לעולם. אז אתה יכול להשתמש בזה לטובה. אתה רוצה לעשות לך בן 2, אתה רוצה עכשיו שקר, והוא לא יאמין לך. אני אגיד לך את האמת, הוא אמר לי שמה שעשית לו זה היה הדבר הכי חמור שהיה לו בחיים. עכשיו הוא יודע את זה, כן? כי זה האמת הראשונה שאתה ועשת, אבל באמת הוא רוצה לעשות לך סולחה, הוא אוהב אותך מאוד. עכשיו זה לא נכון. אז זה האמת בהתחלה, תעזור לשקר הזה לתפוס את סודות. תשתמש בזה, הנה רד שתן לך עצה, להיות מוציא דיבה לטובה. בסדר, אם אתם רוצים ששקר יתפס, תגידו אמת בהתחלה, זה מה שכולם, בדרך כלל מודיעים בהתחלה, אני איתך, מה, לא נגדך, מה אתה? ואז אתה מתחיל להתקיף. זה כל מכבד את המדורות. זה רש"י, רש"י אני לא מבין. בוא תתחיל עכשיו למנות דבר דבר. עמלק יושב בנגב? יושב או לא יושב? מישהו שיקר? אם היה כאן שקר יהושע וכלב על המקום, הם צריכים לעצור אותו, לא נכון. הם ישבו בטבריה, זה לא בנגב. אל תרמו אותם. זה אסטרטגית, הם נכנסים לארץ ישראל עכשיו מהנגב. הם לא נכנסים מהצפון. אז זה לא מידע מודיעיני מהימן. לא, אני מטרה, חבר'ה, אני ראיתי גם את, הם אומרים שזה נגב, אני אומר לכם ראיתי אותם בטבריה, ברמת הגולן. רש"י קורא, עמלק יושב בנגב, הלאה. רש"י מתחיל לפרוד לך. ועל יד הירדן, וכו' וכו'. גם ראינו את הענק, את הנפילים, בני ענק מן הנפילים. אתה יודע מה זה אנשים מפלצתיים, החמן, שישי ותלמי, ילידי הענק, משהו. עכשיו, אתם מכירים אותם, מאיפה אתם מכירים אותם? מאברהם אבינו, אתם זוכרים? ששרה הייתה בחברון, אמרה לו, אתם רואים שם איזה משהו שבהר המוריה, כן? רואים איזה זקן, עוקד את הבן שלו. מחברון רואה מה יש בירושלים. יש דבר כזה? איפה יש דבר כזה? זה מפלצת דבר כזה. מה זה הוא בקווית שם, בדובאי? קווית אני אומר, כן? זה המגדל הזה, זה היה הערך שלו בערך. זה המקל סבא שהוא היה לכי, אתה מחזיק אותו את כל המגדל הזה, איפה אתם? שום מילה לא הייתה. ארץ אוכלת יושביה היא. רש"י כותב, מה זה ארץ אוכלת יושביה? זה מה שהדליק את רש"י. אמרו להם, אם זה השקר, יהושע וכלב היו עוצרים. גם יהושע וכלב לא מחו בהם במידה אחת. מתי התעוררו יהושע וכלב למחות? שהם הדליקו את העם, אכלנו אותה, יצאנו סתם ממצרים ואין לנו איפה ללכת. ואז קם יהושע וכלב ומחו, לא נעלה וירשנו אותה כי נכון. אז אמר עכשיו, אתה יודע, לפני חצי מטר היית עוצר אותו, חבר'ה אל תקשיבו להם. הם יסלפו אתכם בדברים. לא סילפו, שום מילה לא הוציאו לו נכונה. הביאו פירות מהארץ, לא מוטציות, לא עשו איזו החלאה גרעינית,
לא עשו איזה החלאה מוטצית, הנחו אותם גיאוגרפית, כל אחד איפה יושב, מי זה הנפילים שראינו שם, ארץ אוכלת יושביה, זה נדלק רש"י. איפה ורש"י קורא להם בהתחלה, זה מפחיד להגיד את המילה הזאת, ורשעים אלו, ככה לשון רש"י, ורשעים אלו על האנשים האלה. גדולי הדור רש"י קורא להם רשעים אלו, לא למדו ממרים, לכן למה נסמכה פרשה זו לזו. לפני חצי מטר ראיתם מה קרה, התורה לא חסה על כבודה של מי ששמרה והיא השגיחה והיא הצילה את מושיען של ישראל משה רבנו. והיא דיברה לטובה, אתם זוכרים מה דיברנו בשבת? תורה אמרה לא, את תיסגי 7 ימים והעם מסתכל עלייך יום שבגללך לא ממשיכים ללכת בדרך. יזכרו לעולם מי יעז לדבר על הוצאה, היא גם לא הוצאה דיבה עשתה. אז שכותב, מה מרים מתחילת הפרשה? מה מרים על עסקי דיבה. הם הוציאו דיבת הארץ, התורה חרצה דינם. רש"י כותב בהתחלה, ומה מרים שלא דיברה אלא בעסקי דיבה, זה אפילו יותר קל מהוצאה דיבה. תבעה את כבודה וכבוד אהרון, עכשיו משה פורש מהאישה, בורא לה משתמש בך נגדנו, למה הוא פרש מהאישה ואתם לא? בעצמך מידע, לא, גם בנו דיבר השם, גם אתם נביאים. אז כעס בורא עולם, אל תתערבי לי בהנהגה. עד כדי שניתם צורעת, נסגרה 7 ימים, ואיזה עונש, מפחיד להגיד את זה. ואביה ירוק ירק בפניה, אמרה צריך לראות לגבת שלו בפנים, כמו דין של יבמה. לא חסה, אדון שכותב, ורשעים אלו, שראו מה קראו למרים, שהיא רק עסקי דיבה, לא למדו. אז מה יקרה לכם אתה תוציא דיבה באמת? השם, אתה יודע איפה הייתה התביעה, ולמה ההפטרה לעולם תהיה ההפטרה של יהושע והמרגלים? זה ארץ אוכלת יושביה. זה גם נתון אמת, אף אחד לא חולק עליו. היו מסתכלים עלינו כמו גמדים בקרמים שלהם. תראו, אנשים בצורת נמלים הולכים לנו למטה בקרמים, הם כל כך זעתותים בעיניהם, כמו שנמלה נראית לפניך. זה הפרופורציות בין המרגלים שהיו שם לאנשים שיכולו בארץ ישראל. איך אתה נלחם? ראית פעם נמלה שפעם עושה נגדך הפגנה, רוצה להילחם בך? אז נסתכל על כמה, איפה עכשיו כאן 100,000 נמלים. כל השטיח הזה זה 100,000 נמלים. אולי עכשיו ככה, שלך כזה. ליאור איפה 300, אתה יודע רגע? וככה לאברכה דמילתא גם מדליק אותו עם עצים, שחרר על כולם, סיפור של בדיוק 3 שניות, כל 100,000 האלה מתים. פגרים מתים. איך נלחם דבר כזה? חבר'ה, השתגעתם? גם על זה יהושע וכאלה בכלל לא פתחו את הפה. רש"י לכאורה אומר שהייתם צריכים לפתוח את הפה, על שהם העידו לכם ארץ אוכלת יושביה. מה זה ארץ אוכלת יושביה? הרי עמנו היקר, גם בלי דמיון, כל שכן שיש לו דמיונות, גם בלי דמיון, יש דברים מעוגנים בהלכה שכל מה שקשור בקיצור ימיו ושניו של האדם נלחץ מהם בפרט, אם זה דברים שמובטח לו שלא ישלים שנתו. בוא, זה בכלל בן אדם נלחץ. בן אדם אומרים, שמה, יכול להיות שיקצרו כמה שנים, 3-4 שנים. אז אתה שם פנטז, בטח אני אחיה עד גיל 132, יאללה, 129 גם בסדר. זה לא נכון. כי אתה לא יודע כמה זה 3 שנים, כמה תחיה באמת וכמה 3 שנים האלה יהיו פחות. אבל אם אומרים לבן אדם, השנה ימות, זה אף אחד לא רוצה לשמוע דבר כזה. יש דברים כאלה בהלכה, תקצ"ז, ראש השנה, מזהיר מרן, זה יום טוב, אסור שיעבור חצי היום בלי אכילה ושתייה. ולהיזהר לקדש בראש השנה לפני חצות יום. אף פעם זה לא קורה, כי אנחנו מתפללים בנץ, אז אין לנו בעיה. אני שמתפלל בנץ, שידע. חצות יום אמנם זה ראש השנה בשעון קיץ, וכמעט 12:30, גם אם שמתפלל ב7, מסיים את התפילה לכל היותר 11:30, צריך להזדרז מהר להגיע הביתה לפני 12:30 לקדש. או שלפני התפילה ישתה כוס מים או כוס תה. זה לא כיפורים, זה ראש השנה, כן? מותר. כדי שלא יעבור לו מהבוקר חצי יום בלי אכילה, זה נחשב שהוא יטענה בראש השנה. נו, אז יטענה, מה בעיה? לא טוב? אכלו משמני ואכלו מדי, כי חדוות השם עם עוזכם, אתה חייב לשמוח ולאכול ביום הזה. כי מי גוי גדול הירושלמי שמזכיר שמה, עד כדי שמרן בתקצ"ז סעיף ב' כותב, שמי שעבר עליו חצי יום ולא אכל ושתה, חזקה עליו, גם אם זה בלי מתכוון, שכל חייו חייב לצום בראש השנה. ואם זה היה ביום הראשון, יצום בשתי הימים, וזה ביום השני, רק ביום השני שיצום. ומי שלא יעשה כן, לא ישלים שנתו. הלכה, שולחן ערוך. אתה תשחק עם הלכה כזאת, איך שאתה קראת אותה פעם אחת? אתה מהחופה לוקח אותך ביסלי לכל התפילה.
גרעינים, כל התפילה, אמרו לו, חצות יום, שאין לי ספק, אני מהדר לאכילה לפני חצות יום. אבל שופר, מה אכפת לי שיתקעו לי בצינור גינה גם, זה לא מעניין. זה ההלכות שלא קצת יהיה אחד שמעיז לשחק בהם. הרמה כותב קצת חצי נחמה, מאן דלא קפדינא, לא קפדינא ויש להיזהר. לא, לנו אשכנזים, לא, מי שלא מקפיד, משהו שמקפיד גם שם ייזהר. אחרי שאתה קורא אז כזו הלכה אתה משחק משחקים, בחיים לא תשחק משחקים. איך? נזהרים מאוד לפני חצות יום. כן, עד 4 כמעט מגיעים, כן. שלא יעבור חצות יום בלי אכילה ושתייה, למה חזקה עליו? והמהר"ם מרוטנבורג, מהר"ם מזכיר את זה, קרא לו את זה באחד השנים, וכל החיים שלו התענה בראש השנה. מעשה רב, רבם של כל הראשונים, לפני 750 שנה, מהר"ם מרוטנבורג, רבנו מאיר. מרן על המקום, תראו אותו שם דף קצ"ז. אתה בא עכשיו שומע, מרגלים מדברים, ויהושע וכלב לא מוחים. ארץ אוכלת יושביה. מה זה אומר? אתה עכשיו הולך לקנות בית בעיר חדשה, אתה עוזב עכשיו את גן יבנה, או עוזב את השכונה, הולך לקנות, אתה כל פעם חוזר הבית ככה בודק, היום כבר יש אפשרות ללכת להתארח שבת אצל מישהו, לעבור שם יום יום, להתפלל בבתי כנסת שנמצאים שם, לראות איך תהיה האווירה, שהמעבר יהיה רך יותר, יכול להיות שלא תתאהב במקום, תגיע לבית כנסת, תראה שם כל כוחה והתלולה, תראה שכנים, כולם חללי שבת שם, אולי לא תתאים לך האווירה. למה אפשר לקנות בית ולעבור? צריך לקנות בית, מציאה. בסדר, גם מציאה, אפשר לחכות איתה איזה שבוע, חכי איתה שנה. תתחיל ללכת לשם יום יום, אתה לא מחויב לשום מקום. מה בית הכנסת שיש פה בסביבה? זה וזה וזה. פעם פה מנחה וערבית, פעם בזה מנחה וערבית, פעם בזה מנחה, אל תראה שם שבת בינתיים. תריח את הסביבה, תרגיש אותה, מי זה השכן פה, מי זה השכן פה, מה עובד, מה זה, איך האווירה כאן בשבת, שאתה מכיר אותה. בסוף קונה בית, זהו, זה לא... קנית חולצה בסוף היה לה קרע מאחורה, זורקים לפח, מה, קונים חדשה, מה זה חולצה? גם חליפה שלמה זורקים בסוף, אין בעיה. בית מה אני אזרוק, מי יקנה אותו אחר כך? עד שהעברתי, בן אדם, דבר אחד זוכר כל החיים שלו, שהוא עובר את הבית ומסיים לעבור לבית, היא רצון שאני לא אעבור את הבית הזה בחיים, כי המעבר דירה זה הכלל הכי גדולה שיכול להיות בחיים. הקרטונים, המעבר שלהם, הפתיחה שלהם בבית החדש, אני זוכר תמיד אבא של הרב, רבנו אברהם, אבא שלו עליו השלום רבי אליהו זצ"ל, תמיד האמן אם אתה רוצה לקלל מישהו, תגיד לו יהי רצון שתעבור דירה. אין לך כללה יותר גדולה מזאתי. זה על הפנים, הקרטונים והמעמסה והמסעית והפתיחה ואיזה קרטון שכחתי. ורגע, איפה המשחות שיניים? איזה קרטון שמנו אותם? וואי, לך תקנה חדשות, בסוף כל יום שקנת עוד 2, יש לך בקרטון עוד 3. זה כללה לעבור בית. אתה לא, מה זה עכשיו, לא מתאים בבית, אלא בוא נעזוב עוד שנה. מה, מי עוזב? שאתה מטייל ככה בשכונה, אחרי שבדקת שנראה הכל בסדר, נגיד הבית כנסת הסתדרת איתו, הסביבה, יש כאלה שלא מעניין, תמשים אותם באמצע המדבר, הם מסתדרים. יש שאני מכיר אותם, גדלו באשדוד, באיזה פנטהאוז, אצלנו בבניין עכשיו שלי גן, אני לא יודע מי זה השכן בקומה העליונה, מעולם לא ראיתי אותו, שמעתי פעם מישהו זה לא מדבר עם אף אחד לא מדבר איתו, משלם את הוועד בית, הוא אחד כזה תיאורטי, שים אותו עכשיו באמצע מדבר יהודה, אותו דבר, פחל לא מתפלל, לא יודע איך הוא קונה קניות, בכם לא ראיתי אותו יוצא להביא קניות, הולך להביא קניות, לא ראיתי אותו, זה אנשים איפה שאתה שים אותו יסתדר. אנשים צריכים את הסביבה שלהם, אם לא טוב לי בסביבה אני לא אגור פה. אתה עכשיו הולך ככה בבית כנסת חוזר, רואה לוח מודעות, כולו מלא מודעות אבל. זה הרי דבר שפתאום נקלט בעין, נכון? כן. המסכנים כנראה להם פה איזה כמה משפחות שלא יודע מה קרה. את שרי ליעקב, מנה יבשע. אתה בשבוע אחרי זה, רואה פעם את הלוח מלא מודעות, אבל לא שלהם שהגיע החודש או נגמרה השבעה, שמות חדשים. שבוע אחרי זה עוד פעם, כל הלוח, מלמטה עד למעלה, שמאל ימינה, אין מודעות לא של שיעורי תורה, לא של איזה ג'ימבורי לילדים, לא איזה חוג, לא מתנ"ס, לא טיול לקברי צדיקים, לא כלום. רק מודעות אבל. אתה קונה בית בשכונה כזאת? זה נראה לי סגולה למות פה. זה בר מינן, מה זה? יש להם רק מודעות אבל. אתה רואה על הבתים כל הזמן מודעות אבל, על לוח מודעות. הבניין שאתה הולך לקנות בו בכניסה, 3 מודעות יושבים בקומה שנייה, בקומה שישית, בקומה שביעית. בא למחרת, קומה ראשונה, מה זה עכשיו? לא טוב, עשו ככה. כל יום, כל שבוע אתה בא, אתה רואה מודעות אבל שונות. אתה קונה דירה בבית כזה? מהרה שאני לא מבין, ארץ אוכלת יושבת, בכל מקום שעברנו, מצנעום קוברי מתים.
ויהושע וכלב מחו בהם? לא מחו בהם. זה, אנחנו ראינו את האמת, היה שם מכה של מגפה של מתים, מה שלא ראיתי בחיים שלי דבר כזה, אומר יהושע. גם פה במצרים שמתו להם המצרים, תופעה כזאת של קברת מתים לא ראיתי בחיים שלי. נו הנה רש"י אומר, הבנת? הלכתם לרגל, הלכתם על דעת להכפיש את ארץ ישראל, בעולם מאהבתו לארץ ישראל ומאהבתו לאבותיו הקדושים שהבטיח לו ולבניו את ארץ ישראל. אבל מה אני אעשה עכשיו שיושבי הארץ שמחכים להם, כמו שאתה רואה בהפטרה של יהושע, הסתובבו להם בין הרגליים ולא יגעו בהם 40 יום, והסתכלו עליהם, הנה הם באו כמו נמלים בכרמים שלנו, שיהושע שולח מרגלים אחרי שעתיים לקישות בדלת, שעתיים לא 40 יום. אתם לא עושים אחד ועוד אחד, איך יכול להיות שבכם לא נגעו ובמרגלים של יהושע נגעו אחרי שעתיים? אשר הקדוש כותב, הקדוש ברוך הוא עשה לטובה כדי לטורדם באבלם את יושבי הארץ ולא ייתנו לב לאלו. אתה לא מבין שאם אתה מגיע למקום אתה רואה מכה שלא כתובה בספרים ואתה שום נזק, מה נראה לך, שבעולם רוצה שתהיה בנזק או שלא תהיה בנזק? הוא שומר עליך, תהלכו בארץ, הם לא יפריעו לכם, תרגלו את הארץ. אני לא רציתי את המרגלים האלה, תרגלו, יאללה, נו, קצת, שיהיה לנפש של העם המחכה במדבר לשמוע את תשובתכם, מה דינה של ארץ ישראל. מה שבקיצור אומר זה היסוד, לא בכדי ההפטרה זכתה להיות זו ההפטרה של יהושע עם המרגלים. להראות לך שהיו דרוכים ברמה של שעות, נכנסו המרגלים ונתפסו. לא ימים, שעות. באותו יום שנכנסו, באותו יום נתפסו. אתה מבין איזה דריכות הייתה כאן לכניסת ארץ ישראל? בני ישראל, ואלה מסתובבים להם בין הרגליים, רואים אותם, אומרים להם מעלים בקרמנו, הנה האנשים שמשה שלח, 40 יום לא נוגעים בכם. טרודים באבלם, קוברים וקוראים. אתה הבנת? חבר'ה, יש מגפת מתים בארץ ישראל. אתה לא שומע דבר כזה. זה גדולי הדור שלך אומרים לך את זה, לא שלח עכשיו איזה מדריכי שלח של חברה להגנת הטבע, שמכירים במסלול ארץ ישראל. הם יכולים באמת לפרשן לך, לא, זאתי שושנה אפריקאית מסוכנת, אסור לגור באזור הזה. אז אתה תגור במקום אחר, אני אגור פה, אל תדאג לי. כולם האנשים אומרים לך, ארץ קוברת מתיה, כל הם מתעסקים בהלוויות. כל היום שורות של הלוויות לבית העלמין שלהם. לא הבנת לה, זה נראה לך תופעה נורמלית? אתה הגעת פעם למקום שהתעסקו 40 יום רק במתים. גם במגפות הקשות שהיו בהיסטוריה, העולם המשיך לתפקד. קברו מתים, עם חליפות לבנות, עם המסכות האלה, עם הפילטרים בצדדים, אבל העולם תפקד רגיל. הלכו עם מסכות לבנות, הלכו. וקברו הרבה מתים. פה רק קברו מתים, לא תפקדו וקברו מתים, רק קברו מתים. זה ראית פעם תופעה כזאת? נראה שהקדוש, לכן הם רשעים. הם לא הוציאו מילה אחת לא נכונה. אמרו אמת גמורה, לכן הדין שלהם זה יותר גרוע מהוצאת דיבה, זה כבר לשון הרע. כי אמרתם אמת, אבל האמת הזאת יצא ממנה נזק, זה לשון הרע. לפי התורה קבעה דיבת הארץ רעה, לכאורה זה לשון הרע בריבוע. יש לך חפץ חיים, ספרו כידוע, חילוק בין לשון הרע להוצאת דיבה, הוצאת דיבת רעה, דיבה טובה. בצורה שמלמד אותנו יסוד ברור וחד. שקורא לאדם דבר, אתה צריך להיות הוגן, לא למישהו אחר, כדי שמנו לעצמך. פוקדים אותנו שעות רעות, שעות קשות, חזק וברוך. אתה מסתכל בסוף. האם אני שורה תחתונה ניזוק ישירות, כן או לא? אם כן, אז אתה יכול לשאול בעולם למה ולמה ולפקוט. אתה רואה כולם בסוף מסביב ניזוקים, יש רעש, גם אתה לעצמך והלך כאחד האדם. הבנת מי זה? אין חיסיון על גדולי הדור. גדולי הדור כולם אנשים, יצאו על דעת להוציא דיבה. בואו נאמנה תשמעו, כל זמן שאתם במחנה היה לכם חיסיון, כלל ראשון, אתה יוצא ממחנה ישראל וחושב נגד התורה, החצרות האלו לא יפריחו, אין עליך אחריות. אבל לא איתכם הייתה לי הבעיה הייתה עם עם ישראל, לא רציתי לאבד אותם, ואת חוסן ביטחונם בי האמונתי. אני רציתי אותם בארץ ישראל, זו הייתה המטרה שהוצאתי אותם מצרים, כי לי בני ישראל עבדים עבדיהם, שרוצאתי אותם מארץ מצרים. היה צריך בסוף לשמוע עליהם, אז שיניתי את המציאות,
שיניתי בשישה, תגידו חבר'ה, לא יאומן, אתה בא לארץ, הכל מסתדר, כולם בטרודים בעסקיהם, ואנחנו נהיה פה אפילו אצבע לא ירימו עלינו. כמו שכתוב בימי יהושפט בדברי הימים ב', מה שהקדוש כותב, בימיו לא הניפו פעם אחת מישהו מעם ישראל חרב אחרי הגויים. למה? כל זמן שיהושפט דאג שילמדו תורה, אומות העולם פחדו להיכנס איתנו לחזית בכלל. פה אתה מסתכל איזה ארגונים מעיזים לצאת איתנו במלחמה, עד עכשיו לא מתייאשים. אין, התרם תדע כי עבדה עזה, מה השתגעתם? מה זה תרם תדע? כי עבדה עזה. עזה לא תחזור להיות עזה עוד 50 שנה. 50 שנה. זה עוד לא שאולי יקרה גם בלבנון ויהודה ושומרון. לא, לא תקלטו. זה לא קשור ללקלוט או לקלוט, יש עובדה בעולם. אתה יושב ללמוד תורה, תיפול עליהם ממטה בפחד. לא תלמד תורה. הם נגד כל הסיכויים, באבסורד גמור, יזרקו עליך תמרורים של ברזל שהפכו אותם לטילים, ולא יפחדו מהמטוסים הכי משוכללים שלך. אתה מבין, אין פה עניין של חזית, לא ייכנסו איתך לעולם, זה לא יכול להיות טכנית. זה כמו שעכשיו מדינת ישראל תכריז מלחמה על רוסיה וארצות הברית וסין ביחד. שמע לי, גם בלי הבית שלך, קח את עצמך, תעלה למטוס הראשון ותברח אפילו לתנזיאנה, לדרום אפריקה תדוס. למקום שעדיף להתערף על ידי אריה שם בסוואנה, ולא להיות מה שיהיה כאן במדינה אחרי שמדינת ישראל תצא חזיתית על 3 מדינות כאלה. זה בערך הפרופורציה שהמהבולים האלה מעזה יצאו נגדנו למלחמה. בתחושה אנחנו נהרוג את הציונים. זה צריך להיות טיפה עם שכל צבאי, לא אסטרטג או מצביא גדול. כמה אתם וכמה אנחנו, ואיזה יכולת טכנולוגית יש לכם ולנו? אתה באמת חושב, אין לכם מטוס אחד אפילו. אנחנו מטוס, 2 מטוסים מחומשים טוב, תיאורטית אם לא היה מה שהצבא מדבר, ערכיות לחימת הצבא. ערכיות עם מי? מי שרוצה להרוג אותך, לא להילחם איתך או להגיד לך לפשרה. להרוג אותך ולבזות אותך כמו שאתה ב7 באוקטובר. זה העם שרוצה להחרים אותך. מה שהוא עשה שם, הוא רצה לעשות לכל תושבי מדינת ישראל. לא, אנחנו צבא ערכי. ערכי מול מי ערכי? תהיה ערכי מול צבא ארצות הברית, תהיה ערכי מול צבא סין, תהיה ערכי... גם לא ערכי מולך. אני זוכר, אני בימי שהייתי חייל, היה לפעמים באים לבקר גנרלים צעירים את המבצעים שהיו בצבא. לא יודע אם אתם זוכרים את זה, המבצע שהיה בשנת 2001, שהיה כבר צריך לזרוק את הסנוע הזה, ערפאת, לדפי ההיסטוריה. קיבל את עזה ויריחו, אבל היה ממשיך להבריח טרוריסטים ולעשות פיגועי טרור. אז היה כמה, אתם זוכרים את המבצע דין וחשבון. זוכרים? היה את המבצע שיצאו אז ברמאללה, הגיעו למוקטעה שלו, החריבו שם את כולם, זוכרים? דין וחשבון, מבצע דין וחשבון. ואז אני זוכר, שאלו מפקדים בכירים בצבאות אחרים. אתם זוכרים מה הייתה הקושי במלחמה שם ברמאללה? צריך להיכנס לכל שעושים, להיכנס לבית, לטהר אותו, לבדוק שאין פירים, ולהתקדם. בית, להתקדם, לראות שאין ילדים, אין נשים, ואם יש, לפנות אותם ולהתקדם. שאלו מפקד בכיר בצבא ארצות הברית הערכי, מה אתה היית עושה אם אתה היית במקום? אז אביב כוכבי היה מפקד, היה מח"ט צנחנים. היה מח"ט צנחנים, עוד היה אלוף משנה. מה אתה היית עושה? האמריקאי אמר לו? האמריקאי אמר לו, ראשית, אמר לו את זה באנגלית, first of all, we flattening the area. flat זה לשטח. אני קודם כל היינו משטחים את השטח, ואחר כך נכנסים לבדוק איפה אפשר להילחם. אתה מכיר צבא ערכי שהיה חושב אחרת? כן, אנחנו נכנסים בית, מסכנים חיי אדם, ימותו חיילים שלנו, לא שלהם, העיקר שלא נפגע בילדים ונשים שלהם. שהוכח בעליל, ואיזה סרטונים היום מעלים אז, שחיילים שלנו גנבו להם אופניים, והיו נוסעים ברחובות על האופניים שלהם כדי לחסוך הליכה ברגל. תראה את הצבא הישראלי המוסרי, גונב אופניים, ושאתה הלכת ואנסת לנו את הילדים, זה בסדר, כאילו זה מוסרי. שאנסת ילדות זה בסדר, זה מוסרי. ששלחתם ילד לעשות פיגוע באוטובוס להרוג 20 אנשים, זה מוסרי. שחייל נוסע על אופניים זה בסדר, לא, הגזמתם, אתם מתעללים בהם יותר מדי.
עם מי יש לכם עסק? עם מי? זה אומר יהושפט, שב תלמד, הם לא ירצו להתכנס איתך חזיתית בכלל. לא, שיהיו שותפים כולם, גיוס שווה לכולם, זה לא יעזור לך. זה את הכללים האלה, כמו שאמרתי עם ניתאי, לתובעת בוועדה שהייתה שם. תשמע, פה צריך להבדיל, תורה אני גם אישה מאמינה, אבל יש חוק וצריך לעשות חוק. מה אמרתי לה? תשמעי, זה את המשפטים שלך, שאת מסתתרת אחרי כל הסיסמאות האלה, כי את עורכת דין, ובאה בסיסמאות כאלה להצדיק את הדרך שאת הולכת בה, כי את דתייה. זאת אומרת, אני לא יודע במי את מאמינה אגב, גם אמרה לי את זה הטובה, הפקחת פה, גם אני, אתה יודע במי את מאמינה? גם אני במי מאמין? אם את מאמינה שמה שאת עושה זה נכון, אז את עוקרת יישוב ארץ ישראל ומצערת מוסדות של תורה. אם את מאמינה שזה עבירה על החוק, יש לך מספיק ערבים במזרח ירושלים ובדואים בנגב לטפל בהם. אלה, זה לא רק שאת עושה מצווה, יש לך שכר לעולם הבא לזרח עד עולם. אל תסתתרי לי אחרי סיסמאות תורה לבד והלכה לבד. תשמעי, בכל אומות העולם תשתמשי בביטוי הזה. כי הנצרות שקמה, היא כתבה אחר כך ספר. שהאסלאם קם, הוא כתב אחר כך את הקוראן שלו. שהדרוזים קמו, אחר כך הם כתבו את החיקמה שלהם. אנחנו האומה היחידה שנכתב ספר שיצר אותנו. לכן אנחנו היחידים שנקראים, איך היא אמרה לי? עם הספר. אלא אל תסתתרי אחרי הסיסמאות האלה. אלא אני יושב פה לא בשביל לשכנע אותך שתחזיקי את הבית מדרש הזה. אני מאחל לך שתוריד את הבית מדרש הזה כמה שיותר מהר. כי לי אתה עשית טובה אישית בחיים הפרטיים. את תסתבכי עם 300 אנשים, אני אומר לך. עצם התפקיד שלך הזה שיושבת עליו חרצת את גורלך וגורלך זרח עד עולם. את בחרת בתפקיד הזה, לא אני בחרתי, גם כשאני בחרתי להיות רב, לקחתי בחשבון שאני אעבור השפלות וביזיונות, בסדר. אף אחד לא הכריח אותך להיות פה התובעת. את בחרת את התפקיד הזה. לא תשב תלמד אותו מורה, אין חיסיון על כלום. שתונים בבית השם. זה יהושפט. גויים לא יעיזו לגעת בנו, אם אתה יושב ולומד תורה. בימי יהושפט לא היה אחד מאומות העולם שהעז לצאת איתנו חזית למלחמה. רש"י כותב למה? ישבו, דאג יהושפט שמצפון עד דרום לא יהיה מוסד אחד או יישוב אחד שלא ילמדו בו תורה. מה עם צבא? מי ישמור עלינו? זה המושגים שהעולם שכנע אותך להגיד שאם לא יהיה את זה לא תהיה הבטחה. שב תלמד, לא יגעו בך. עכשיו זה לא סיפורים ועלמה. דברי הימים, מלכים א', מלכים ב', כל ימי המלכים. ותשקוט הארץ 40 שנה, ותשקוט הארץ 80 שנה, בימי השופטים. יש שופט, יש הנהגה, יש דרישה על לימוד תורה, נגמר הסיפור. זה מה שאנחנו משכנעים אתכם כל הזמן. תעשו הכל, שכל הזמן יהיה פה לימוד תורה. אי אפשר להגיד 24 שעות, אבל לפחות מה שקיים, כי גם החזרנו את זה אגב, שני, שלישי, רביעי, החזרנו את זה בשיניים, לפחות שהמקום הזה לא יבטל, כי כל זמן תשימו לב, אנחנו היינו למטה במקלט 11 שנה, ולא הצלחנו כלכלית אפילו לראות את האופק, איך אנחנו עולים למעלה, או בונים באיזשהו מקום. ביום שהגיעו לכאן 10 אברכים, זוכרים בכל לילה, פתאום כאש בנעורת, נהיה פתאום איזה 300,000 שקל. שאם התחילו לתרום, נזרוק כספים, זה הצער שצריך להפריע לכם. אין פה כולל. אין פה כולל, לא לומדים פה כל לילה, אין חיסיון על המקום הזה. יש לנו חיסיון כי עדיין יושבים פה ללמוד ביום שני, שלישי ורביעי, יש את השיעור בערב שבת של הבחורים, יש את השיעור של השעה האחרונה במוצאי שבת. אלה 5 השיעורים היחידים בינתיים שעוד הצלחנו בשיניים להחזיק אותם. אבל זה הפרשה. תזכרו, לא יושבים ללמוד, אין חיסיון. לעשות הכל, לא להביא 700 אנשים כי לא תצליחו. אבל אני חושב שלהביא אחד, להביא אחד לכאן, מי שאתם מכירים, שישב פה שיעור אחד. אני לא מאמין, אפילו בחלום הכי שחור שלי, שהוא בסוף השיעור יגיד, סתם באתי לפה. אז האב לא דיבר אליי. אתם יודעים מה? אני גם אמרתי את זה בשבת האחרונה, שאם יהיה אחד כזה שאומר כזה, אליעזר הבטיח לו, שמרגע זה, אם באמת השיעור הזה לא דיבר אליו, או זה, או ששלישי או רביעי, או ערב שבת, או לא דיבר אליו, אליעזר מתחייב, הנה אני גם מוקלט, אני לוקח את הגיהנום שלו עליי, על כל מה שעשה בחיים שלו. שיהיה גבר שישב פה שיעור אחד, אליעזר דיברת, לא דיבר אליי. אם אמרתי פה משהו בשם חז"ל, בשם רש"י, בשם הגמרות, בשם השקלא וטריא מסכת ביצה, בשם הראשונים והאחרונים על הלכות שבת, לא דיבר אליו כלום,
אני מתחייב, אני לוקח את הגיהנום שלו. מי יבטיח לכם דבר כזה? לא תהיה הצלחה למקום הזה, כמו כל מקום. הן מצד צער מאומות העולם, הן מצד צער של מתנגדים ומפריעים. יושבים ללמוד עם אומות העולם, בעולם מסלק אותם על אחת וכמה אחינו בית ישראל. צריך לשבת ללמוד. ודאי שעוד אין תשובה באוויר, והנושא הזה עוד בסימן שאלה גדול, לא יודעים איפה הפנים, לא מדברים איתנו, לא משתפים אותנו, לא עונים לנו, לא אומרים לנו, נסים לדבר, מחקו בסדר, אין בעיה. לא מדברים, אף אחד לא רוצה לדבר. אני מקווה, כי בינתיים אנחנו תקועים, אף אחד לא רוצה לעשות כלום, רוצים להביא כולל, מה יהיה אחרי חודש? אתה לא יכול להביא אברך לחודש. אם מביאים לפה כולל, זה 12 חודשים מינימום, שנה. זה משכורת של בן אדם. הוא עוזב כולל באשדוד, והם באו לכאן. התחייבנו להחזיק אותם, 12, זה גם מוגן בהלכה. לא מביאים אברך לכולל לפחות משנה. וגם בשלושה חודשים האחרונים של השנה מודיעים לו אם יש כסף לעוד שנה, או אם לא, כבר בשלושה חודשים, זה כמו מקום עבודה, מחפש מקום עבודה אחר. כולל אחר ללמוד בו כדי שלא מלגה ללילה. זה בן אדם שמפרנס משפחה, זה אברכים. הם עושים לנו זכות שהם למדו פה, לא אנחנו עושים להם זכות שאנחנו מחזיקים אותם, הם עשו לנו זכות שבאו ללמוד כאן. ראיתם, למדו להם את 15 חודשים, הדבר הזה צמח בכמה חודשים. מה שלא הצלחנו 11 שנה לעשות. זה צריך להילחם שאנחנו נלמד פה, ורק ללמוד ולעשות הכל. לא שהמקום יחזיק מעמד, איך להחזיק את האברכים, כי אם יהיו פה אברכים, ממילא כל הדבר הזה, לא רק שיצליח, אלא גם יפרח ויעלה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חזק וברוך.